שלום ושבת שלום ופורים שמח לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוך. אז ההתוועדות שלנו היום זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שזה התוועדות של ערב שבת כרגיל כמו שאנחנו עושים כל ערב שבת התוועדויות, אז גם עכשיו. וחוץ מזה שזה התוועדות של ערב שבת, זה גם התוועדות של השבוע הראשון של שאנחנו עושים את הקמפיין לבית חב"ד לכבוד י"א ניסן, שזה בעצם היום הולדת של הרבי. אז לכבוד היום הולדת אנחנו פתחנו בקמפיין רבי לבית חב"ד שלנו, במטרה להגיע ל-770 מנויים. אז כל מי שיראה את ההתוועדות הזאת אחר כך, אחרי שיעלה אז בבקשה תעבירו את זה הלאה לעוד אנשים שגם הם יראו, ואתם יעבירו לעוד, והם יעבירו לעוד ועוד וכן הלאה. אז בעזרת השם נגיע עד היום הולדת של הרבי ל-770. בעזרת השם. וזה גם כן התוועדות של פורים. שכמו שאמרנו במיימר, וכבל היהודים, שזה שגם את זה למדנו וזה בבית חב"ד. אז אמרנו שכל העניין של פורים זה וכבל היהודים. מה זאת אומרת? זה בעצם אמרו שהיהודים היה להם מסירות נפש. ככה כתוב בלקוטי תורה.
של יד מרדכי, שבפורים היה להם מסירות נפש, עד כדי כך ש... הם היו יכולים להגיד, אנחנו גויים, אנחנו לא יהודים. ואז ככה בעצם הם היו... נשאלים. אבל הם העדיפו להגיד שאנחנו יהודים מאשר להגיד שאנחנו לא. וכמו שאמרנו, אנחנו מתקרבים ליום הולדת של הרבי. ויש לרבי מיימר שאמר ביום הולדת שלו. ובמיימר הזה, אז הוא אומר משל. משל למלך שהגיע לעיר וגם כל הפמליה שלו וכל השרים וכל כולם עם הפמליה והדוכסים וכל השרים גם וכל אחד אמר אני בוחר בשר הזה או בשר הזה או בשר הזה כל אחד אמר אני בוחר רק בשר הזה. אחד אמר, אני בוחר בשר התחבורה. למה? כי הוא אחראי על כל התחבורה שתשע. אחד אמר, אני בוחר בשר החינוך. למה? כי הוא אחראי על כל החינוך במדינה. אחד אמר, אני בוחר בשר הבריאות. כל אחד אמר, אני בוחר בשר אחד. והיה שם מישהו פיקח אחד שאמר, אני לא בוחר בשר. אני בעצם בוחר במלך. למה? מה בעצם הסיבה שהוא בחר במלך? ולא כמו כולם שבחרו בשר. כל השרים הם בסוף הולכים ומתחלפים, ורק המלך לא. המלך הוא לא מתחלף. וכמו שאמרנו, בעצם
אמרנו שהשבוע הזה זה השבוע הראשון של הקמפיין שלנו. הרי פתחנו קמפיין כדי שיהיו לנו בעצם כל המטרה של הקמפיין שלנו כרגע זה להגיע ל-770, זה כל המטרה. אחר כך מ-770 ל-1000 בעזרת השם. אבל כרגע המטרה זה 770. מנויים. זה כרגע המטרה של הקמפיין שלנו. של הסרטים, של בעצם של כל הקמפיינות הזה, ה-770. למה? כי בעצם הרבי אומר בקונטרס, בית רבינו, שבבבל, ששם הרבי מדבר על המעלה של 770, על המעלה בעצם של הבית מדרש שלו. אז הוא אומר שמה ש-770 זה בגימטריה ופרנת. ככה הרבי אומר, ש-770 זה בגימטריה ופרנת. ופרנת. אז בעצם 770 זה בגימטריה ופורטו. ובעזרת השם, כשבית המקדש ירד מהשמיים, אז הוא קודם כל ירד על 770 והתחבר עם 770. ובין זאת השם הוא בין זאת השם אז בין הסבן סבן שבין המקדון יעברו בכל העולם ויעשו איתם כל הבתי כנסיות שיש בכל העולם ועד לב ישראל. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב סבן תשובי והתוועדת פורים
והתוועדות של השבוע הראשון של הקמפיין שלנו, שכמו שאמרנו בהתחלה, כל מי שיראה אז כל מי שירד לי אז כמו שאמרנו שבוע שעבר, שכל מי שמסמן לייק ואיזה שיתוף לעוד אנשים, זה אוטומטית עובר לעוד אנשים. אז בבקשה תעשו לייק ותשתפו את ההתוועדות הזאת ובעצם את כל הבית חב"ד, שהבית חב"ד יגדל וישמח אפילו הרבה יותר מ-1,000 מינויים. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות לכבוד ערב שבת פרשת תשווה, והתוועדות לכבוד פורים, והתוועדות לכבוד השבוע הראשון של הקמפיין שלנו, בתקווה גדולה שעוד לפני פסח אפילו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם כל האדמו"רים של חב"ד ועם כל הצדיקים גם, כולל הבבא סאלי ורבי שמעון והבן איש חי והרב כדורי והרב מרדכי אליהו וכל הצדיקים, שנזכה להתוועד איתם, והרבי ברוס, הרבי והרבי ברון שובה ושונה, שנזכה להתוועד איתם בעיר הקודש, שזה בירושלים, ו הר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד מאמין. אמן. לחיים, לחיים ולברוכה. ופורים שמח לכולם. ושבת שלום לכולם.